ילדים, אתם מכירים את השפה הזאת, אתם גדולים, אתם ענקיים, אתם מדהימים. אני רוצה להגיד לכם שמזמן לא התרגשתי כל כך. זה כל כך מרגש לראות אתכם, איך אתם מכירים את השירים. אתם יודעים, אהוד כתב למעלה מ-1,000 שירים, הוא גם תרגם לתיאטרון וכתב הרבה, ולא יכולנו את כל השירים שלו, שירי אהבה והשירים המתורגמים, אבל מה שאתם הבאתם מאוד ריגש אותי היום. אני רוצה רק להגיד לכם שתבינו כמה אהוד אהב את המדינה שלנו, והוא כל פעם כשהוא היה מדבר לפני ילדים, תקשיבו, זה חשוב, הוא אמר לילדים שאתם צריכים להגיד תודה לאבא ואימא ולסבא וסבתא שהם עלו לארץ שלנו, לארץ ישראל, ובזכות זה אתם נולדתם פה, וזה הדבר הכי חשוב לנו, המדינה שלנו. ואני רוצה לקרוא לכם שיר קצר קצר שאהוד כתב, והוא חקוק על המצבה של אהוד בבנימינה. אני גם רוצה להגיד לכם שאני אקבל את הסרט ואת ההקלטה, ואנחנו נשים את זה במשכן של אהוד מנור בבנימינה, וכל ילד בארץ יוכל לבוא ללחוץ על כפתור ולראות את כל המופע המקסים הזה שאתם הייתם בו. יראו אתכם כל ילדי ישראל במשכן של אהוד. ואני רוצה לקרוא לכם את השיר שאהוד כתב, שאני חוזרת, הוא חקוק על המצבה שלו בבנימינה. תרשו לי, זה מאוד קצר, אבל זה חשוב, תקשיבו למילים. הוא אומר תודה להורים שלו. אבא, שר אני לך על שיום אחד קמת ותלך. אמא, זה השיר הוא לך על ימי לכתך אחרי אבי לכאן. שמש בא אל החלון, ענף ירוק מלילה נאור, וילד שפקח עיניו לתחלת כאן בארץ אל בצל קרמל ליד הנחל. אני מאחלת לכם, תודה, זה שיר מאוד מרגש, נכון? ואני רוצה להגיד לכם תודה רבה רבה. אני לא אתחיל עם כל השמות, ראש העיר, מירב, כולם, וכל מה שקרה פה על הבמה, תודה לכולם, עוד מעט יגידו את כל השמות. אני מודה לכם ואוהבת אתכם מאוד מאוד. תודה.